ויהי בשורון מלך מתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. יחד, אחדות. בעולם התנה את התורה שלו בקבלתה. בויחן שם ישראל נגד ההר. אם לא תהיה אחדות, אני זרוק אתכם חזרה, אני לא רוצה אתכם. תורה זה אחדות. אתה יכול לראות תלמידי חכם מתווכחים ביניהם, אבל מי שיראה בספרי פוסקים יראה. איזה מילים כותב, אה? איך כותב אתה, זרון, אה? איך כותב אתה? מי אני, איך אדבר, מי ידי שדבר בפני ערים גדולים? וואלה, אנשים ענקי רוח מדברים באיזה ענווה, אבל אני רוצה אולי להעיר באיזה פחד ואימה. איזה כבוד הם מדברים ורוחשים זה לזה, ואפילו הם חולקים זה על זה. איזה יופי, איזה עוצמה. מכבדים האחד את השני, לא אחד מזלזל בחברו. בפוליטיקה, מי שחושב אחרת ממני חייב מיתה. זה לא ראוי לחיות. הוא רשע, הוא לא טוב, הוא איש מנובל. כל אחד שחושב אחרת ממני, הוא לא ראוי להיות במדינה הזאת. כי אני ואפסי עוד, אני לא רואה אף אחד חוץ ממני. אבותיי, ויקל משה, אין משהו שיכול להקהיל את עם ישראל כמו משה, כמו גדול דור, כמו תלמידי חכמים. הם יכולים לאגד את העם, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. אגודה, רבותיי, זה ביחד, זה קשור. לולב צריך אגד, אגד, קשירה. מה זה הלולב? זה ארבע חלקים שבעם ישראל. זה שיש לו טעם ואין לו ריח, זה שיש לו אין לו ריח ויש לו טעם, זה שאין לו לא טעם ולא ריח, וזה שיש את האתרוג שהוא למעשה הטעם והריח.